להלל, להתפלל, להיות יחד, ללמוד ולהודות. לכן אין ראוי יותר מאשר לפתוח בתפילה. ברוכה את יה אלוהי אמותינו, מקור כל הברכות. למדי אותנו ברך ולהתפלל, חוננו מאיתך דעה, בינה והשכל, כדי שנדע להעביר את חוקייך ומשפטייך, ונוכל לשמש דוגמה לתלמידינו ולילדינו. ברוך אתה אדוני, אלוהי אבותינו, מגן אבות ואימהות. תן בנו הכוח לתקן את עולמך יומם וליל, לרדוף צדק ושלום, כדי ליצור עולם טוב יותר לנו ולדורות הבאים אחרינו. שכינה מקור חיינו, אנא תני בליבנו להבין ולהשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים, באהבה רבה, למען יהי שלום בחילך ושלווה בארמונותייך. ברוכה את יה שומעת תפילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן.